אני מתנצל מראש, אני הולך לדבר רק כלכלה, כי אני מאוד מוטרד מהמצב הכלכלי, מהתקציב ומההשלכות. אם התקציב הזה יתממש, אנחנו הולכים לקראת קריסה כלכלית. צריך להבין שאנחנו פועלים בסביבה מאוד מאוד טורבולנטית. הריבית הבסיסית 4.75. אנחנו מדברים על הגירעון 3.7 בסוף 23, וכנראה ב-24 אנחנו גם נעבור אולי 6-6.5%. ולכן בתנאים כאלו חייבים להוציא כל גרוש בצורה מושכלת. מה קורה אם אתה סתם מוציא כספים בנתונים האלו? כשאתה מוציא בנתונים האלו כספים, מפזר אותם מהמסוק, אתה יוצר אינפלציה. אם אנחנו גם בריבית 4.75, בגירעון 3.7, גם כרגע נאיץ את האינפלציה, זה מתכון לקריסה. אנחנו חייבים להשקיע את הכספים באותם מנועי צמיחה שכרגע הם פשוט חנוקים. ואנחנו מדברים על 3 מנועי צמיחה. 1 זה הסטארט-אפים ישראלים, הייטק ישראלי, שנחנק, כל היוזמות, כל הסטארט-אפים משווים לכסף ראשוני, לסיד מאני. לשם חייב ללכת הכסף. זה מנוע הצמיחה הגדול. דבר השני, נדל"ן. רמ"י לא משווקת קרקעות כבר חודשיים. אין מכירה של דירות חדשות. זה מנוע ענק, לשם חייבים לתת כסף. ודבר השלישי, עסקים קטנים, שבאמת הם כמעט קורסים. בטח ובטח אותם עסקים קטנים שאנשי מילואים יעזבו את העסק והכל בנוי עליהם.